הענן של רום, כתבה ריקי זקן. וכשאטוס אל השמיים, האם אוכל לקטוף שם ענן? כי אני לא רוצה לבזבז את הזמן, אני רוצה להביא מהשמיים ענן לכאן. ענן לבן, לא גדול ולא קטן. כשאטוס אל השמיים, האם אוכל להגיע אל הירח? כי אני כבר יודע, בירח מרחפים, על הירח לא עומדים. אביא מתנות לכל החברים. כשאטוס אל השמיים, אני מוכן להביא ענן לכאן. אחרת, חבל לי על הזמן.